כשני שלישים משטח כדור הארץ מכוסים במים, או כמו שאנחנו קוראים לו, בית. לא. נכון, ים. וכל השאר, יבשה? אומנם, אנחנו חיים על היבשה, אבל הים תמיד היה תפקיד מרכזי בחיים שלנו, ובגלל זה תמיד התגוררנו לצידו. הים מאפשר לנו להגיע ממקום למקום, וגם פשוט להנות. בישראל יש לנו ים של ים. אבל בנוסף לצדפים, לחול הזהוב ולשקיעות המדהימות, אפשר למצוא בחופים שלנו עוד הרבה דברים אחרים. פסולת. הרבה פסולת. בדלי סיגריות. גרעינים. עטיפות ארטיקים. עיתונים. בקבוקים, קשים, שקיות, טיטולים, קפקפים. איך, סתירה כמה דברים. כ-60% מהפסולת מגיע לחופים מאיתנו המתרחצים. אבל תראה, יש כאלה שעוטפים את הפסולת יפה בסקיות. גם אם משאירים את הפסולת בסקיות, הן נקראות, והזבל מתפזר בכל מקום. והפסולת שלנו אוהבת לטייל. היא מתחילה בחוף, אבל משם נודדת לכל מקום, אפילו למדינות אחרות. Certain stands. בעלי חיים כמו צבי ים או דולפינים בולעים את הפסולת בטעות. שקית ניילון בקלות יכולה להיראות כמו מדוזה, שצבים מסוימים וגורי דולפינים אוהבים לאכול. 100,000 יונקים ימיים ומיליוני ציפורים ודגים מתים כל שנה כתוצאה מהסתבכות בפסולת ימית. אז אתם מגיעים לחוץ בים, ואנחנו שוחים בתוך ים של אשפה. הפסולת מהווה במפגע אסתטי בריאותי, ואף פוגעת בכלי שיט ובתשתיות אחרות. מעל 90% מהפסולת בחופים היא פלסטיק, אשר מתקלה רק עבור מאות שנים. טוב, תגיד לי שיש מה לעשות. דבר ראשון, והכי חשוב, לא משאירים פסולת מאחור. אחרי שמבקרים בחוף, אוספים את הפסולת שלנו ולא משאירים שום דבר מאחור. אף אחד לא ינקה אחרינו. אספתי. וכדי לייצר פחות השפעה ולדאוג לסביבה, כדאי להפחית את השימוש במוצרים חד פעמיים, דוגמת שקיות וכלי אוכל. הפחתתי. רצוי ומומלץ גם לאסוף את הזבל מסביבכם. עשו לעצמכם חוק. כשעוזבים את החוף, כל אחד לוקח 5 פריטי פסולת. סייפיז! בכל שנה, אלפים מתנדבים לנקות את החופים. יאללה, מה עושים? פשוט מאוד. אוספים. אוספים פסולת בסקיות שמקבלים מאיתנו. נזהרים לא להרים חפצים חדים או חשודים. מצלמים את כל הזבל שנאסף, ונהנים מחוף נקי ונוף מדהים. אנחנו כבר נדאג שהרשות המקומית תאסוף את השקיות המלאות. תוכנית חוף נקי של המשרד להגנת הסביבה מקדמת שמירה על ניקיון החופים הלא מוכרזים. הצטרפו אלינו למשמר החוף, נבחרת המתנדבים האיכותיים ששומרים על חוף נקי. אני בפנים.